טוב, שלום לכם, בתאריך היפה של ה-12.12. וחנוכה שמח, כמובן. הייתה פה שאלה, ואני רוצה להתחיל בזה שאני מתייחסת לשאלה הזאת, כי זאת שאלה ש... זאת שאלה שאני חושבת שבכלל צריך לתת עליה את הדעת כשאנחנו מדברים על פילוסופיה של המדע, והיא גם הטרידה אתכם אולי במהלך הקריאה של גודמן, ולא מספיק התעכבנו עליה בפעם שעברה. גודמן מראש פוסל את האפשרות להצדיק את האינדוקציה במובן הזה שאנחנו נעמיד אותה על דדוקציה. אין סיכוי להעמיד את האינדוקציה על דדוקציה, דיברנו על זה ארוכות, העסקים האינדוקטיביים משליחים ממקרה אחד למקרה אחר, הם עסקים מגבירים, לעומתם העסקים הדדוקטיביים הם מצמצמים, במסקנות יש פחות מאשר היה בהנחות, זה הבדל מאוד עקרוני, ולכן אני לא חושבת שגודמן רוצה לטשטש לגמרי את ההבדל ביניהם, אבל הוא אומר, בסופו של דבר אנחנו מקבלים כללים, ומדוע אנחנו מקבלים כללים? מפני שהכללים מכסים בשבילנו מקרים פרטיים. וזה נכון גם באינדוקציה וגם בדדוקציה. ולכן חובתנו לנסות לסנן את הכללים הנכונים של האינדוקציה מתוך כלל הכללים שחלקם יכולים להיות מאוד מתאים. ודיברנו על פרדוקס האורבים, ודיברנו על כלל המסקנה וכלל המסקנה האופקי, ראינו דוגמאות לעסקים אינדוקטיביים מתאים, בנוסף לאיש שנופל מה-Empire State Building, כמו שראסל הביא אותו כדוגמה לעסק אינדוקטיבי לא כל כך מוצלח. אבל גודמן גם אומר, בסופו של דבר, גם הדדוקציה היא משהו שאנחנו צריכים לחשוב עליו, לבקר אותו, לבחון אותו כל פעם מחדש. אז השאלה שנשאלה כאן, והיא שאלה טובה, איפה ראינו? האם כללי הדדוקציה לא ירדו נתונים משמיים כמו שהם? איפה ראינו אי פעם ששינו את כללי הדדוקציה? עכשיו, אם אנחנו מדברים על דדוקציה במובן הכי צר, סילוגיזם, כל בני אדם הם בני תמותה, סוקרטס הוא בן אדם, לכן סוקרטס הוא בן תמותה, זאת אומרת, העסק הכי פשוט, אז הוא באמת נמצא כבר אצל אריסטו והלוגיקנים שקדמו לו, ועסקים מן הסוג הזה, מן הסתם, לא השתנו הרבה במהלך השנים, לא השתנו בכלל במהלך השנים. אבל בוודאי ובוודאי שהיו התפתחויות בלוגיקה, שחייבו אותנו לחשוב מחדש על אקסיומות שחשבנו אותן לאלמנטריות, ליסודיות, לכאלה שאי אפשר לכפור בהם. והנה שתי דוגמאות, זה לא קשור ישירות לנושא של השיעור שלנו, זה לא פילוסופיה של המדע, פילוסופיה של הלוגיקה, פילוסופיה של המתמטיקה, אבל אני חושבת שזה כן משהו שצריך להיות ברקע. האם המדע שונה באופן מהותי מהמתמטיקה ומהלוגיקה, ובהרבה מובנים הוא שונה. אבל הנה שתי דוגמאות שגם בלוגיקה ובמתמטיקה חלו שינויים. דוגמה אחת היא דוגמה מפורסמת על משהו שקרה ללוגיקן ולמתמטיקאי הגדול פרגה, שהוא חי בסוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, הוא נחשב לאבי, אחד מהאבות לפחות, אבי הפילוסופיה האנליטית, ואבי הלוגיקה החדשה, שוב, אחד מהאבות הלוגיקה החדשה. והוא, אחד הדברים שהוא רצה לעשות, זה להעמיד את תורת הקבוצות על הלוגיקה, ובאמצעות תורת הקבוצות, את המתמטיקה על תורת הקבוצות, ואת תורת הקבוצות על הלוגיקה. ובפורמליזציה שלו של תורת הקבוצות, הוא חשב שיש אקסיומה מאוד פשוטה, שהוא יכול להניח אותה, שתכונה יוצרת קבוצה. מה זאת קבוצה? זה פשוט האובייקטים שעונים לתכונה מסוימת. זאת אומרת שהוא לא חשב שאנחנו צריכים לתת את הדעת על כשלים ועל פרדוקסים, מסוג הפרדוקסים שראינו בפעם שעברה, כשלים בבנייה של התשתית, כי קבוצה זה שום דבר, אתה לא מניח שום דבר על קבוצה בעצם. ואז יום אחד הוא מקבל מכתב,
מי פילוסוף אחר? מי היה הפילוסוף האחר? ראסל, נכון, יפה מאוד. הוא מקבל מכתב מפילוסוף אחר, שהיה אז צעיר, מפרגה, ובמכתב הזה ראסל שואל את השאלה הבאה. מה מעמדה של קבוצת כל הקבוצות שאינן מכילות את עצמן כאיבר? מה מעמדה של קבוצת כל הקבוצות שאינן מכילות את עצמן כאיבר? האם היא איבר של עצמה או לא? ובצד אחד אנחנו מגיעים לפרדוקס, מפני שאם היא מכילה את עצמה, אז היא לא שייכת לקבוצה, ואז היא שייכת לקבוצת כל הקבוצות שאינן מכילות את עצמן. אם היא לא מכילה את עצמה, אז היא לא מכילה את עצמה, היא שייכת לקבוצת כל הקבוצות שאינן מכילות את עצמן כאיבר, ואז היא כן שייכת לעצמה. אז אם היא לא שייכת לעצמה, אז היא כן שייכת לעצמה, ואז אנחנו מקבלים פרדוקס או מקבלים סתירה. והמסקנה של פרגה הייתה מזה שאנחנו צריכים להגביל את האופן של יצירת קבוצות. צריכים להיות איזה שהם אילוצים שאומרים לנו יש קבוצות שאפשר לבנות, יש קבוצות שאי אפשר לבנות. לא כל תכונה מגדירה קבוצה. וראסל תרגם את הפרדוקס גם ל... אני לא זוכרת כרגע אם זה ראסל עצמו עשה או אחרים עשו. מה עם הספר שמספר את כל האנשים בכפר שאינם מספרים את עצמם? אז הוא מספר את עצמו אם ורק אם הוא לא מספר את עצמו, ואנחנו מגיעים לפרדוקס. אז במקרה של הספר זה לא נורא. מה תהיה המסקנה שלנו מהפרדוקס? שאין ספר כזה, נכון. אין ספר שמספר את כל האנשים בכפר שאינם מספרים את עצמם, מפני שזה תנאי שמוביל אותנו לפרדוקס. אבל במקרה של קבוצת כל הקבוצות שאינן מכילות את עצמן כאיבר, אז זה דרש רוויזיה יותר רצינית בלוגיקה, ופרגה אכן כתב שאין דבר יותר קשה שיכול לקרות לאדם אחרי שהוא גומר את מפעל חייו כמעט, או בכל אופן גומר מפעל אדיר של עבודה, ומישהו מוצא טעות אלמנטרית ביסודות שמחייבת רוויזיה. וזה הביא לרוויזיה גדולה בלוגיקה, אחד הפתרונות האפשריים שצריכות להיות היררכיות של קבוצות, שאף קבוצה לא מכילה את עצמה אף פעם, שצריך להבחין הבחנה ברורה בין להיות תת קבוצה של ובין להיות איבר של. כמה יש פה ממתמטיקה? אוקיי. אז זה הבחנות שאתם מכירים אותם. להיות חלק מקבוצה זה לא אותו דבר כמו להיות איבר של הקבוצה, אינדיבידואל שהוא איבר של הקבוצה. הבחינו הבחנה עקרונית בין שני היחסים האלה. אז הנה דוגמה לרוויזיה. ועכשיו עוד דוגמה לרוויזיה. יש אסכולה במתמטיקה שנקראת אינטואיציוניזם. מלשון אינטואיציה. והאסכולה הזאת במתמטיקה היא בונה לוגיקה חדשה, ועל סמך הלוגיקה החדשה הזאת מתמטיקה חדשה, שטוענת שהלוגיקה הסטנדרטית והמתמטיקה שבנויה עליה מניחה הנחות שבעצם אין להן בסיס. ואחת ההנחות שבעצם אין להן בסיס, שיש מובן מאוד ברור לאמיתות. לזה שטענה אמיתית. כל הלוגיקה הקלאסית בנויה על שימור האמיתות, נכון? על זה דיברנו. מה זה הישג תקף? הישג ששומר על האמיתות. עם ההנחות אמיתיות, המסקנה האמיתית. והרעיון שביסוד הגישה האינטואיציוניסטית הוא שהמושג הבסיסי צריך להיות מושג של יחיחות ולא של אמיתות. השאלה במתמטיקה לפי דעתם, ואחרי כן אנשים גם העבירו את זה למדע האמפירי, היא לא מה אמיתי, אלא מה ניתן להוכיח. זאת אומרת שאם אתה טוען פי בגישה הזאת, אתה לא אומר פי אמיתי, אלא אתה אומר, מה אתה אומר במקום פי? במקום פי אמיתי? פי ניתן להוכחה. ניתן להוכיח שפי. ומה תהיה עכשיו המשמעות של לא פי? יותר חזק מאשר פי לא ניתן להוכחה, מפי אפשר לגזור סתירה. פי הוא אבסורדי. זאת אומרת, אנחנו מאוד מחמירים את המובן של פי, במקום פי אמיתי, פי ניתן להוכחה, וזה מאוד ברור בשלילה, מפני שזה הבדל מאוד גדול להגיד, טוב, אם הוא לא אמיתי, אז הוא שקרי. אבל פה אנחנו לא אומרים, אם הוא לא ניתן להוכחה, אז אפשר להגיד לא פי. לא, בשביל להגיד לא פי, אני צריכה משהו יותר חזק.
עכשיו, אם אתם תחשבו על זה רגע, אתם תראו שזה גורם לשינויים נרחבים מאוד, בכללים מאוד בסיסיים של הלוגיקה. למשל, בלוגיקה הקלאסית, הרגילה, שהבסיס שלה הוא מושג האמת הרגיל שלנו, אנחנו אומרים, יש כלל שהוא חוק השלישי הנמנע, שאומר או פי או לא פי. אתם יכולים לראות את הכחול הזה? חוק השלישי הנמנע. איך קוראים לו באנגלית? אם תראו אותו בטקסט אנגלי. The excluded middle. חוק השלישי הנמנע. יש רק שתי אפשרויות. או שפי אמיתי, או שפי איננו אמיתי, ואז הוא שקרי. ואנחנו מקבלים את העיקרון הזה כעיקרון יסוד של הלוגיקה הסטנדרטית. אם אנחנו משנים את המשמעות של חריצת משפט פי וחריצת משפט לא פי, זה כבר לא נכון. מפני שבוודאי שזה לא נכון שאו שפי ניתן להוכחה, או שמשלילת פי ניתן לגזור אבסורד. לא תמיד יש לנו הוכחה שפי או הוכחה של האבסורד של לא פי. לכן חוק השלישי הנמנע, שהוא חוק כל כך יסודי, כשהבסיס של הלוגיקה שלנו הוא מושג האמת, הוא בכלל לא אינטואיטיבי, והוא בכלל לא, אין סברה ראשונית שהוא יהיה נכון בלוגיקה כזאת, שהבסיס שלה הוא מושג היחיכות. ואכן, הלוגיקה האינטואיציוניסטית שוללת את חוק השלישי הנמנע. ויש מעבר לזה עוד הרבה השלכות, למשל, אנחנו אומרים, P ו-Q. אז תחשבו ש-P ו-Q אני צריכה להיות מסוגלת להוכיח לא רק ש-P ו-Q קיימים, אני צריכה להוכיח לחוד ש-P יש לי הוכחה ל-P ושיש לי הוכחה ל-Q. ולפעמים הדבר הזה יכול לעורר בעיות. למשל, אני אתן לכם דוגמה מתחום המשפט. בתחום המשפט יכול להיות שיש איזה היגיון לקחת כבסיס משהו שדומה ללוגיקה אינטואיטיבית, מפני שאנחנו רוצים להוכיח אשמה. אנחנו לא אומרים או שהוא אשם או שהוא לא אשם, אנחנו אומרים או שאנחנו יכולים להוכיח את אשמתו, או שאנחנו לא יכולים להוכיח את אשמתו. אין בדיוק הדרישה שמהאי אשמה נוכל לגזור אבסורד. זה לא אנלוגי, אבל תסתכלו רגע על המקרה של P ו-Q. נגיד שיש לנו שני אנשים, ואנחנו יודעים שהם ביחד ביצעו מעשה. היה פעם מקרה מפורסם של רצח של שתי נשים שרצחו אישה שלישית. זה היה ברור שאחת דרסה אותה, והשנייה עזרה לה באיזושהי צורה. עכשיו, היו מספיק הוכחות להגיד, כן, שתיהם השתתפו במעשה הזה. לפחות, לגבי כל אחת מהן, לפחות היא הייתה מסייעת לרצח. ולכן יש היגיון להגיד, נטיל על שתיהם לפחות את העונש שאנחנו נוהגים להטיל על מי שמסייע ברצח. אנחנו לא יודעים מי רצחה, כי הם שיתפו פעולה. כל אחת, או שיתפו פעולה, או כל אחת אמרה שהשנייה רצחה, בכל אופן, לא היו עדויות מספיקות כדי לקבוע מי הרוצחת ומי המסייעת. אבל יש היגיון בלוגיקה הקלאסית להגיד, אוקיי, אנחנו יודעים שביחד בוצע הרצח, כל אחת מהן לפחות סייעה, ונטיל על כל אחת מהן לפחות את העונש על הסיוע, שהוא העונש הנמוך יותר. אבל אם היינו באמת מקבלים את הלוגיקה האינטואיציוניסטית, אז היינו אומרים, לא, כדי להרשיע אחת מהן, אנחנו צריכים הוכחה ספציפית לגבי המעשה שלה. וכדי להרשיע את השנייה, אנחנו צריכים הוכחה ספציפית לגבי המעשה שלה. ואם אין לנו הוכחה ספציפית לכל אחת מהן לחוד, אנחנו לא יכולים להעניש אותם בכלל. עכשיו, זה לא מה שקרה בפועל, הם כן נענשו, אבל אני שאלתי פעם את השופט חיים כהן, שהוא היום כבר לא בחיים, אבל הוא היה מגדולי השופטים בארץ, מה דעתו על מקרה תיאורטי כזה, זה היה לפני המקרה של יערי וגרנות, נדמה לי, שקראו להם, הוא אמר, לא, אנחנו צריכים הוכחה לכל מקרה לגופו. זאת אומרת שאתם יכולים למצוא הקשרים בתחום המשפט, שבו יש אינטואיציות שהן קצת קרובות למה שבמתמטיקה נקרא לוגיקה אינטואיציוניסטית. אז הנה עוד דוגמה לרוויזיה של הלוגיקה, נציג מאוד חשוב של הכיוון הזה, היה פילוסוף בשם בראואר, אחר כך מתמטיקאי בשם הייטינג,
ובימינו פילוסוף שנפטר לפני כמה שנים והיה גם מתמטיקאי, זה מייקל דאמט, שהוא גם פילוסוף גדול, והוא כתב הרבה על לוגיקה אינטואיציוניסטית, ועד כמה היא צריכה להיות בעצם הלוגיקה של חיי היומיום שלנו והלוגיקה של המדע שלנו. אז זאת עמדה רדיקלית, אבל זאת עמדה שקיימת. במחלקות למתמטיקה, אתם תמצאו אנשים שעובדים במסגרת הלוגיקה האינטואיציוניסטית. כך שגם בלוגיקה דדוקטיבית חלים שינויים. ויחד עם זה, ברור שהלוגיקה הדדוקטיבית והכללים שלה הם יותר מקובלים והם יותר מוצקים ויש להם יותר אינרציה מאשר לכללי הלוגיקה האינדוקטיבית, ששם יש מחקרים כמו של דני קנמן ועמוס טברסקי על מעמדם הרעוע של כללי החשיבה האינדוקטיבית, עד כמה קל לבלבל אותנו בחשיבה אינדוקטיבית, מה שלא כל כך קל לעשות בחשיבה דדוקטיבית. אז אני מקווה שעניתי לשאלה שלך, איפה אתה? כן? עונה קצת. טוב, אז נחזור לנושא שלנו היום, ועל דרך הקישור עם הדברים שדיברנו עליהם עד עכשיו, כי היום אני רוצה להתחיל לדבר על קון, ואמרנו זה נושא שונה, אבל אנחנו ראינו שתי דוגמאות מאוד ברורות על חשיבות השפה שבה אנחנו מתארים את העולם. התיאוריות המדעיות שלנו הן מנוסחות בשפות מסוימות, מתמטיות או שפת יומיום, זה לא משנה, אבל הן מנוסחות בשפות מסוימות. ויש משקל לשפה שבה אנחנו מתארים את העולם. זאת אומרת, הגישה שלנו לעולם היא לא לגמרי ישירה, היא מתווכת על ידי מערכת המושגים שלנו, על ידי השפה שלנו. הדבר הזה יהיה מאוד חשוב אצל קון, והוא יהיה חשוב בניסיונות לענות לקון, לבקר את קון, להציל את התיאוריה המסורתית יותר של המדע. אבל אני רוצה להזכיר לעצמנו את שתי הדוגמאות. הדוגמה האחת של חשיבות השפה הייתה בעצם הבנייה של המודל הדדוקטיבי-נומולוגי. אמרנו, במודל הדדוקטיבי-נומולוגי יש לנו אירוע שאנחנו מתארים אותו, אז יהיה לנו, המוסבר שלנו יהיה תיאור של אירוע, זאת אומרת, יהיה כאן פסוק, או חלק מפסוק, ויהיו לנו חוקים, ויהיו לנו תנאי התחלה, וגם החוקים וגם תנאי התחלה יהיו, יכללו תיאורים. אלה יהיו תיאורים של אירועים, ואלה יכללו תיאורים כלליים של טיפוסים של אירועים. מתכת, או הידבקות במחלה, או שריפה, או טיפוסים של אירועים, ואנחנו נוכל להכיל את החוקים על מקרה מסוים, רק אם התיאור שבו בחרנו לתאר את האירוע, הולם את התיאורים שיש לנו בתנאי ההתחלה, ואת הטיפוסים הכלליים שמופיעים בחוק. זה משהו אלמנטרי אמרנו, אבל זה משהו שאנחנו צריכים לשים אליו לב. אם אנחנו לא נתאר את האירוע בתיאור הנכון, אנחנו לא נוכל להסביר אותו ולא נוכל לנבא אותו. זאת הייתה דוגמה אחת. והדוגמה השנייה הייתה דוגמה של גודמן בשיעור הקודם, שאיתה סיימנו את השיעור הקודם. מפני שמה עשה גודמן? גודמן בעצם הציג בפנינו את בעיית האינדוקציה. נכון? ובעיית האינדוקציה אמרנו הייתה בעיה של השלכה, והיו שתי בעיות בתוך ההשלכה הזאת. מה היו שתי הבעיות של השלכה? אחת, האם הסדרת, נכון? האם הסדרה או הסדירות או החוק ימשיכו להיות תקפים? נכון? אנחנו אומרים, השמש זרחה אתמול ושלשום ולפני כן, האם זה אומר שהשמש תזרח גם מחר? אז הייתה לנו בעיה עד כמה החוקים ימשיכו להיות תקפים. היה לנו איזמרגד ירוק אתמול ושלשום ולפני כן, האם האיזמרגד יהיה ירוק מחר בבוקר? זאת צורה אחת לראות את בעיית האינדוקציה. והבעיה השנייה של השלכה, שאותה בעצם גודמן מזהה כאן כאחידה החדשה של האינדוקציה, מהו טיפוס של אירוע?
מהו טיפוס של אירוע? אמרתי, הגיר הזה, אני אומרת עליו שהוא מסיס. איך אני יודעת? לא שמתי אותו במים. הוא מסיס מפני שהוא גיר. זאת אומרת, הוא שייך לאותו טיפוס, כמו גירים אחרים, שלגבי חלק מהם ניסו וראו שאם שמים אותם במים, אז אכן הם נמסים. אז העניין של טיפוס הוא מאוד חשוב. סוג טבעי לפעמים מדברים, קוראים לטיפוסים האלה. סוגים טבעיים הם חשובים כי הם מצייתים לאותם חוקי טבע. עכשיו, איך אנחנו יוצרים טיפוס? אנחנו יוצרים טיפוס בשפה. אמרנו, כל טיפוס נוצר על ידי איזשהו מושג כללי. אנחנו אומרים, אלה כל הדברים האדומים, אלה כל הכלבים, אלה כל הדברים המסיסים במים. אז חלק מבעיית האינדוקציה זה האם הכללה שיצרנו תמשיך להתקיים. וראינו שבהכללות מקריות, אנחנו לא חושבים שהם ימשיכו להתקיים, נכון? הכללות מקריות אמרנו בפעם שעברה, לא, אנחנו לא מניחים מלכתחילה שהם ימשיכו להתקיים. אנחנו יודעים שאמרנו משהו על התלמידים בקורס הזה, אנחנו לא מניחים שאם מישהו יצטרף יחול עליו הכלל. אבל הכללות שאנחנו חושבים שהן במעמד של חוק טבע, אנחנו חושבים שהן ימשיכו להיות תקפים, וזאת אינדוקציה, כי אנחנו, אין לנו ודאות בזה. אבל השאלה החדשה הייתה, איך אנחנו יוצרים טיפוס של אירוע? וגודמן הראה לנו איך שתי השאלות האלה קשורות, מפני שהוא שאל את השאלה, אז מרגדים שהיו ירוקים לפני זמן T, מה סביר שנגיד עליהם? שהם יהיו ירוקים גם אחרי זמן T? או אנחנו יכולים להגיד עליהם שהם יהיו כחולים, שהם יהיו אדומים, אנחנו יכולים להגיד עליהם דברים שונים. והתשובה האינטואיטיבית לשאלה הזאת הייתה, אבל ברור שההשלכה שלנו צריכה להמשיך את הטיפוס שהיה לנו. אז היה לנו טיפוס של ירוק, אז ברור שגם מחר המרגדים צריכים להיות ירוקים. ואם הם היו ירוקים אתמול, מה פתאום שמחר הם יהיו אדומים או כחולים? אנחנו הכנסנו כאן טיפוס חדש. אומר לנו גודמן, לא כל כך מהר. לא בטוח שהכנסנו טיפוס חדש. הנה, אני אגדיר לכם טיפוס, והוא יגדיר לנו את היכול, את הגרו. ואם הטיפוס הזה אומר לנו שכל האזמרגדים הם יכולים, כל האזמרגדים הם גרו, הם עונים על ההגדרה שלו של גרו, אז הרציף ביותר מבחינת ההשלכה, יהיה שגם מחר הם יהיו גרו. אבל מה זה יכול? או זה או זה? כן. הוא הגדיר, הוא הגדיר קבוצה על ידי התכונה, נצפה וירוק עד תאריך מסוים, או לא נצפה וכחול. או כחול או ירוק. כן, העניין ש... עד תאריך מסוים. כן. אז... ברור שגודמן ער לגמרי לזה שהגרו הוא מלאכותי. אפשר להגיד אפילו הוא פרוורטי. זה לא שהוא מציע לנו מחר להגיש מענק מחקר ולבדוק האם האזמרגדים הם גרו. אמרנו, הוא פרגמטיסט. ברור שהוא לוקח מאוד ברצינות את הניסיון ואת הפרקטיקה הנוהגת. הפרדוקס שהוא מעלה אותו, הוא לא בא כדי להגיד לנו, רגע, אולי אתם שוכחים איזו אפשרות שהאזמרגדים הם גרו. לא זה הלקח. הלקח הוא שהשפה שבה אנחנו השתמשנו, והאופן שבו אנחנו מחלקים את העולם לטיפוסים, קובעים בשבילנו מהי השלכה סבירה. אז אם משהו כמו מזל הקרב, זה טיפוס מבחינתנו, או זה אפילו אובייקט מבחינתנו, אבל ילידי מזל הקרב זה טיפוס מבחינתנו, אז אנחנו חושבים שיכול להיות שיש איזה חוקי טבע שחלים על ילידי מזל הקרב, ומבדילים אותם מילידי מזל גדי. אבל אם אנחנו חושבים שזה לא סוג טבעי להיות יליד מזל הקרב, זה לא אומר שום דבר על האדם, אז זה לא סוג טבעי, ואנחנו לא נחפש הכללות שחלות דווקא על ילידי מזל הקרב. ואנחנו לא נשליך ממשהו שקרה ליליד מזל הקרב על מה שיקרה ליליד מזל הקרב אחר, בגלל שאנחנו נגיד, זה כמו להשליך מגיר על שולחן. זה לא אותו סוג טבעי, לא אותם דברים יקרו לו. הגיר ימאס, השולחן לא ימאס. אז לכן יצירת הטיפוסים היא קריטית, היא מאוד מאוד חשובה. וגודמן אומר לנו, נכנסת המון חוכמה שמגולמת בשפה ביצירת הטיפוסים האלה.
אנחנו משוקעים בתוך השפה שלנו, אנחנו מושרשים בתוך השפה שלנו, או השפה, הפרדיקטים שאנחנו משתמשים בהם מושרשים. גודמן משתמש במילה, בביטוי entrenched. מה זה entrenched? מחופר. מושרש. המושגים האלה שלנו הם כבר מושרשים. למה? שנייה, למה? מפני שהשתמשו בהם הרבה פעמים. אין סיבה אחרת שהוא יכול להציע. זאת אומרת, גודמן מראה לנו באמצעות הפרדוקס כמה השפה שירשנו אותה ולא המצאנו אותה, השפה שיש לנו וששרתה אותנו יפה עד היום, משפיעה על ההשערות שאנחנו משערים. הוא לא מציע לנו לשנות את השפה שדיברנו בה, אלא אם כן יהיו סיבות טובות לעשות את זה, טעמים טובים לעשות את זה, אבל הוא מציע לנו להיות ערים שיצירת הטיפוס היא חלק מהסיפור, לא רק יצירת החוק, לא רק לסמוך על החוק שהוא יתקיים גם מחר ושהוא לא הכללה מקרית, אלא עצם יצירת הטיפוס. ואני חושבת שהדוגמה של ילידי מזל מסוים היא דוגמה טובה לטיפוס שמנקודת מבט אחת זה טיפוס שהוא natural kind, שהוא סוג טבעי, שיש לו איזושהי משמעות, ומנקודת מבט אחרת זה טיפוס שאין לו משמעות של השלכה של חוק טבע. זה טיפוס שאנחנו לא יכולים לעבוד איתו כמו שאנחנו עובדים עם חוק מדעי. כן. לא, השפה שהוא מציע לנו פה היא לגמרי מלאכותית. לא, אני אומר, כמו הגרוש שהוא מציע, האם יש שפה שמשתמשת פרדיקטים שמבחינתנו יש מים מוזרים? כן. לא, אני חושבת שמה שקורה זה שאנחנו משנים את השפה שלנו ומוסיפים לפרדיקטים, ולפעמים יש דברים שחשבנו שהם סוג טבעי, אנחנו מגלים שהם לא סוג טבעי. ואז אנחנו מכניסים הבחנות חדשות. זאת אומרת, אם... לא כולם משתמשים באותה שפה. נכון, אז מביאים את הדוגמאות האלה של האסקימוסים, יש 40 כינויים שונים לשלג והם מבדילים בין סוגים שונים, וגשש שהוא הולך במדבר אז הוא רואה דברים שבעין רגילה אתה לא רואה אותם, ויכול להיות שהוא עושה הבחנות. נכון, נכון, אבל זה... מה אתה רוצה להסיק מהדבר הזה שאין לנו שפה אחרת? או ש... אוקיי. אוקיי, אז הבנתי אותך. אז קודם כל יש הבדלים בין שפות, בצבעים יש הבדלים בין שפות, יש מחקרים על זה, יש הבדלים. אבל אני מסכימה איתך שההבדלים הם לא מהסוג של גרוש, שהם לגמרי מערערים את תמונת העולם. אני אומרת, טוב, כחול כהה יש ביטוי אחד, כחול בהיר יש ביטוי אחר, בסדר. אנחנו מבינים שמחלקים את אותו ספקטרום באופן קצת אחר, אבל לא משהו רדיקלי כמו כאן. עכשיו, לגבי ההסבר, אז באמת דרך אחת היא להגיד, השפה שלנו היא באמת עושה המון עבודה. אנחנו מוכנים לקבל את התובנה הזאת, אבל אנחנו חושבים שהשפה עצמה היא תוצאה של ברירה טבעית. למה אנחנו משתמשים בפרדיקטים האלה ולא בפרדיקטים אחרים? זה תוצאה של ברירה טבעית. כלומר, במהלך מיליונים של שנים נבחרו פרדיקטים שמתאימים לעולם יותר מאשר אחרים. זאת אפשרות אחת. גודמן לא הולך בדרך הזאת, אבל זה לא חלק מהטיעון שלו. בסופו של דבר, גודמן לא הולך בדרך הזאת. הוא נותן לשפה רק את המשמעות ההיסטורית שהייתה לה. השפה שבה השתמשנו עד היום היא השפה שהיא עדיפה מבחינתנו כרגע. יש לה ערך פרגמטי מבחינתנו. הוא לא רוצה להגיד ברירה טבעית. מישהו שהוא קרוב לגודמן בחלק מהדעות שלו, וזה קוויין, הזכרתי אותו פה, אבל עדיין לא למדנו משהו של קוויין, אולי נקרא את המאמר שלו, Two Dogmas of Empiricism. קוויין אומר, כן, כנראה שסוגים טבעיים והמושגים שחלים עליהם נבררו בתהליך של ברירה טבעית. אבל זה לא כל כך משנה לצורך העניין שהשפה נכנסת כאן באופן מהותי. חשוב לצורך העבודה המדעית שלנו שהטיפוסים שאנחנו מזהים יהיו טיפוסים שיש להם משהו משותף מבחינת חוקי הטבע. אז יצרנו כל הזמן טיפוסים חדשים, הסתכלנו על הכוכבים בשמיים, כולם היו נראים אותו דבר, אחרי כן אמרו שבט לכת, אחרי כן אמרו סופרנובה, ננס לבן, כוכב ניוטרונים, יש לנו המון הבחנות, חלים עליהם חוקים אחרים, הם נמצאים במצב אחר, זה אנחנו עושים כל הזמן. אוקיי.
אז אלה היו שתי דוגמאות שבהם השפה נכנסת לסיפור באופן קריטי, וגודמן הפך את בעיית האינדוקציה לבעיה לשונית. באיזה פרדיקט יותר טוב להשתמש, בירוק או בגרו? ואנחנו נראה שגם אצל קון השפה משחקת תפקיד מאוד חשוב בטיעון שלו. אבל עד שנגיע לראות את הדבר הזה, מדוע השפה כל כך חשובה אצל קון, אנחנו רוצים להגיד כמה דברים אחרים על קון. כמו שאני אמרתי בפעם שעברה, הספר הזה עשה מהפכה. והיו כמה סיבות לזה שהספר הזה עשה מהפכה. קון, הספר של קון, המבנה של מהפכות מדעיות. ואחת הסיבות שהספר הזה נחשב לספר מהפכני, כן? הוא שיש בו ערעור על מושג האמת המקובל שלנו. יש בו ערעור על התפיסה שתיאוריה מדעית נותנת לנו תיאור אמיתי או אמיתי בקירוב על העולם או של העולם. ויש בו ערעור על התפיסה שיש התקדמות לאורך ההיסטוריה. כשתיאוריה מדעית אחת מחליפה את התיאוריה המדעית הקודמת, אז היא גם קרובה יותר לאמת מאשר התיאוריה המדעית הקודמת. זאת אומרת, יש בספר הזה ערעור גם על מושג האמת האובייקטיבית, וגם על קדמה במדע. כן, אז קון, ערעור על האמת האובייקטיבית, כלומר על אובייקטיביות המדע, וערעור על קדמה מדעית. כלומר, אין איזה וקטור של התקדמות. אין וקטור של התקדמות. ושתי הטענות האלה מספיק חשובות ומספיק רדיקליות כדי שהספר הזה יעשה רעש. מעבר לזה, כל הגישה של קון מלכתחילה היא שונה. הוא אומר, אני רוצה לתאר את המדע. אני לא רוצה לספר לכם מה שהמדע צריך להיות. אני רוצה לתאר את המדע כמו שהוא היה בפועל במאות השנים, 400 שנה, שאנחנו מכירים אותו. אז יש אצל קון מעבר, וזה אלמנט נוסף שמבדיל אותו, מעבר מגישה נורמטיבית לגישה תיאורית. כן? אז יש גם מעבר מנורמטיביות מדוע הגישות שהכרנו היו נורמטיביות? מפני שפופר אמר לנו מה הוא מדע ראוי. אם אתה רוצה לשער השערה מדעית, אז כדי שתהיה מדעית, אתה צריך לעשות א', ב', ג', ואתה צריך בעצמך להסתכן ולקבל את המסקנות, ולא לעשות מפתול קונבנציונליסטי, ולא להכניס תיקונים אד-הוק, ולא להיות דוגמטי. ואם אתה לא עומד בכל התנאים האלה, אז אתה לא מדען טוב. הניוטונים והאיינשטיינים והפרדאים והדרווינים הם מדענים טובים. דרווין לפי פופר לא כל כך, אבל... ואותו דבר אצל המפל. הסבר צריך לעמוד בדרישת הרלוונטיות ההסברית ובדרישת הבחינות. צריך לעמוד. ברגע שאנחנו אומרים שמשהו צריך לעמוד, אנחנו אומרים משהו על מה שראוי. אנחנו אומרים משהו נורמטיבי. קון אומר, אני מתאר. אני מתאר מה שמדענים עושים. וממילא נובע שאין לו הגדרה נורמטיבית של מה זה מדע, כמו שיש להמפל הגדרה לגבי הסבר מדעי, וכמו שיש לפופר קריטריון תחום בין מדע ללא מדע, קריטריון התחום של קון יהיה אמפירי ויהיה סוציולוגי. מדענים הם אלה שקוראים לעצמם מדענים,
פעילות מדעית היא פעילות שמתרחשת באותם מקומות שמיועדים לפעילות מדעית, ושהחברה רואה אותם כפעילות מדעית. מי אני שאני אגיד לכם מה זה מדע ואיך הוא ראוי להתנהל, איך הוא צריך להיות? אני מתאר לכם באופן סוציולוגי מה מדענים עושים. אז זה הבדל מאוד גדול בשיטה של קום. ואיך הוא יתאר? מה תהיה המתודה שבה הוא ישתמש כדי לתאר? איזה סוג מחקר הוא יעשה? איך אנחנו נדע איך המדע עובד? נכון, אלך לראות מה המדענים עושים היום ובעבר. מה? כן, אנחנו נגיע לנפרדות הזאת, ללוקליות שאני רוצה לקרוא לה לרגע, נגיע לזה. זה כללי מדי, הוא לא התייחס לשום דבר כמובן מאליו. זה נכון שברגע שהוא נותן תיאוריה מהפכנית, אז הוא לא התייחס לכל הפילוסופיה של המדע שהייתה לפניו כמובנת מאליה, אבל כשהוא עובר מהנורמטיבי לתיאורי, הוא צריך לעשות מחקר אמפירי. והמחקר האמפירי הזה, במקרה של קון, הוא מחקר היסטורי. היינו יכולים להגיד זה יהיה מחקר סוציולוגי, אנחנו נעשה עבודה מקיפה על המדענים שנמצאים היום ועובדים היום. במקרה של קון, השיטה שלו הייתה היסטורית. קון הגיע אל המדע, אל התיאוריה הכללית הזאת שלו על המדע, ממקרה בוחן מאוד ספציפי. מקרה הבוחן הזה היה המהפכה הקופרניקאית. הספר הראשון של קון, לפני הספר הזה, הוא ספר היסטורי על המהפכה הקופרניקאית, והוא הכליל חלק מן התובנות שהוא הגיע אליהם תוך כדי המחקר על המהפכה הקופרניקאית, הכליל אותם לגבי מהפכות מדעיות בכלל. ואחד הגילויים שלו לגבי המהפכה הקופרניקאית היה שלא היו עדויות אמפיריות חד משמעיות שפסלו את התיאוריה האסטרונומית הקודמת של פטולמי והעידו לטובת התיאוריה של קופרניקוס. שלא היה מצב של הכרעה אמפירית ברורה לטובת קופרניקוס. ובכל זאת תורת קופרניקוס התקבלה. שלדעתו של קון זה מעיד על זה שתיאוריות מדעיות מתקבלות לא רק משיקולים של אישוש אמפירי ותקפות, אלא מעוד טעמים. שנייה, והיו עוד דברים שלפי דעתו הראו לגבי המהפכה הקופרניקאית שלא הייתה התקדמות ברורה לעומת התיאוריה שקדמה לה. זה לקח זמן עד שהיה אפשר להראות יתרונות ברורים לעומת התיאוריה שקדמה לה. ושלכן אנחנו גם לא יכולים לדבר על וקטור ברור של התקדמות. את רצית לשאול? כן. את אומרת, מעבר מנורמטיבית לתיאור, לא כל כך ברור לי, כאילו, אם הוא מתאר משהו, כאילו, מה האמירה שלו, כאילו, בנורמטיביות יש משהו, זה יותר טוב, זה פחות טוב. נכון. אבל מה בעצם, כאילו, מתאר ומה הוא, מה זה נותן, מה המסקנה שלי, כאילו, כשאני קוראת משהו? אז... כאילו, יש אמרה בכלל בתיאור? את השאלה הזאת כדאי לשאול עוד פעם אחרי שניכנס עוד קצת לתוך הספר. לדעתי הספר אומר הרבה מאוד, כי הוא אומר את הדברים האלה שאין אמת אובייקטיבית ואין התקדמות, והוא אומר הרבה מאוד. הדרך שלו אל הדברים זה הדרך התיאורית. אמרתי, במקרה של קון, הדרך ההיסטורית. ולכן הספר מתחיל בתפקיד להיסטוריה. אז את יכולה להגיד מה אפשר ללמוד ממקרה היסטורי אחד על מקרה היסטורי אחר, לא כל כך הרבה. ויש כאן איזשהו פרדוקס אפילו לגבי קון עצמו, מפני שקון עצמו טוען שאי אפשר ללמוד הרבה ממקרה אחד על מקרה אחר בהקשר הזה, אבל אמרתי, הוא כן למד הרבה מן המקרה שהוא בחן אותו מאוד לעומק, שזה המהפכה הקופרניקאית. דרך אגב, אני מאוד ממליצה לספר של קון על המהפכה הקופרניקאית, הוא מכיל יותר עמודים מאשר הספר הקטן שאנחנו קוראים לצורך השיעור הזה, והוא עשה פחות רעש, אבל... אבל הוא ספר מאוד מעניין. לא, לא, יש לו ספר על המהפכה הקופרניקאית. The Copernican Revolution. עכשיו, את אומרת לי מה הספר הזה אומר. ואני אומרת, נחכה עוד קצת ונראה מה הספר הזה אומר.
אני רוצה לקרוא איתכם את הספר, קריאה כזאת, או לדבר על הספר, לאור קריאה, שהיא קריאה מאוד רדיקלית של הספר. ובזה אני לפעמים לוקחת חלקים מסוימים של הספר, ומבליטה אותם מאוד, וחלקים אחרים של הספר אני מבליטה פחות, או מבליעה לגמרי. מדוע? מפני שבספר יש, כמו כל ספר חשוב כמעט, זה ספר שהוא לא לגמרי אחיד, ויש בו מתחים מסוימים בין כיוונים שונים. אז הוא כאילו זורק משהו מאוד מאוד רדיקלי, ואחרי כן הוא קצת לוקח אותו חזרה. ואני אומרת, אין לנו מה לפחד. בואו נלך עם הכיוון הכי רדיקלי של הספר, ונראה איזה טענות אפשר לטעון לטובתו, או איזה טעונים אפשר לטעון לטובתו. ואם תהיה לנו ביקורת, אנחנו צריכים להתמודד עם התזה הכי רדיקלית של הספר, קודם כל, ולראות האם היא עובדת. אחרי כן אנחנו יכולים לרקח, להגיד לא, אבל קון לא רוצה לטעון משהו כל כך רדיקלי, הוא רוצה לטעון פחות. אז אני יודעת שאם אתם תקראו את הספר, אתם תוכלו לבוא אליי לפעמים ולהגיד, אבל תראי, את מאוד מקצינה את מה שהוא אומר. אז אני לא מקצינה במובן הזה שאני לא חורגת אל מעבר למה שהוא אומר בשום מקום, אבל לא תמיד אני לוקחת את הכל בחשבון. לפעמים אני מבליטה משהו מסוים. ולמה אני מבליטה משהו מסוים? ולמה אני רוצה את הפירוש הרדיקלי? כי הפירוש הרדיקלי הוא האתגר. אם אנחנו אומרים לא אמת אובייקטיבית, לא התקדמות במדע, זה משהו רדיקלי וזה אתגר. אם אנחנו רק אומרים טוב, לא תיאוריה, אלא פרדיגמה, תכף נדבר על המושג הזה של פרדיגמה, זה לא הבדל שעושה הבדל, כן? והפרגמטיסטים אמרו, a difference is to be a difference, כן? אז a difference is to make a difference. הבדל, כדי שהוא יהיה ראוי לחשב הבדל, הוא צריך לעשות הבדל. אז אני רוצה לקרוא את קון כך שהוא באמת יעשה הבדל. והוא ייתן לנו תמונת עולם לא ריאליסטית, אלא רלטיביסטית. כן? זה קריטי, זה מאוד חשוב, שני המושגים האלה, אנחנו עכשיו צריכים להעמיד אותם זה מול זה בצורה מאוד ברורה, ריאליזם מול רלטיביזם. מול עמדה שהאמת היא יחסית, יחסית לקונטקסט מסוים, יחסית לתיאוריה מסוימת, יחסית לפרדיגמה מסוימת, אין אמת אובייקטיבית כשאנחנו מדברים אל הטבע. עכשיו תראו, התמונה שראינו עד עכשיו היא תמונה לפיה הטבע הוא בית המשפט שלנו. אנחנו באים אל הטבע ואנחנו שואלים אותו שאלה, האם ההשערה שלנו נכונה? והטבע נותן לנו תשובות. לפעמים התשובות הן לא חד משמעיות. אם הוא אומר, יכול להיות שכן, כי הניסוי הצליח. אבל לפעמים הוא אומר, לא, הניסוי לא הצליח. איך לפרש את הלא הזה? האם בדיוק ההשערה שלנו לא נכונה, או משהו אחר בתוך המכלול לא נכון? ראינו שהתשובות של הטבע הן לא תמיד חד משמעיות. הן בעצמם משאירות מקום לפרשנות. הן עצמם משאירות מקום לשיקול דעת. אבל המטאפורה שלנו היא שאנחנו באים אל הטבע, הוא אומר כן, הוא אומר לא. וכאן האובייקטיביות של המדע. מה שאנחנו לא דורשים מן האומן, אנחנו, ברור שגם האומן נמצא באינטראקציה עם הסביבה הטבעית שלו, אבל אנחנו לא דורשים ממנו לקבל הכשר מן הטבע. אנחנו לא דורשים ממנו לקבל פסק דין מן הטבע. אז התיאוריות שהכרנו עד עכשיו של המדע, שמדברות על אמת, על אובייקטיביות, על בחינות, רוצות להבדיל את המדע מתחומים אחרים של התרבות. מאומנות, מדעת, מדעות קדומות, מספרות. קון נוטע את המדע בתוך ההקשר התרבותי הכללי. ואם יש משהו ששונה לגבי המדע, ויש דברים שמאפיינים את המדע, הם לא דברים שמקנים לו אובייקטיביות. מה שמבדיל את המדע זה לא דברים שמקנים לו אובייקטיביות, זה לא דברים שמקנים לו דיאלוג ישיר עם הטבע, זה לא דברים שמקנים לו את האפשרות להתקדם. יש דברים שמבדילים את המדע, כמו שיש דברים שמבדילים בתי משפט ומבדילים אומנים. לכל אחד יש הגילדה שלו והריטואלים שלו ותנאי העבודה שלו. אבל אין דברים שמבדילים את המדע שמקנים לו את אותם דברים שפופר רצה להקנות לו, שהמפל רצה להקנות לו. כן. לא, אז זה מה שאני רוצה להראות שלא. אבל אני אומרת, זה,
ייקח לי זמן להראות את זה, ואנחנו צריכים קודם להכיר את הבסיס של התיאוריה שלו. אבל אני אומרת, מה עומד על כף המוזניים? על כף המוזניים עומדת בפעם הראשונה עכשיו, הדיכוטומיה הזאת בין השקפה ריאליסטית על המדע ועל העולם בכלל, על מה שאנחנו יכולים להגיד על העולם, ובין השקפה רלטיביסטית על העולם. איפה אנחנו פתוחים היום בדור שלנו להשקפה רלטיביסטית על העולם? לא כל כך במדע, ששם הנושא הזה שנוי במחלוקת, אלא בתחום המוסר. בתחום המוסר יש הרבה אנשים שיגידו, אין טוב ורע מוחלטים, הכל תלוי תרבות, נכון? לדעת, מונוגמיה היא בסדר בתרבות שלנו, ופוליגמיה לא, אבל בתרבויות אחרות פוליגמיה היא בסדר גמור, ומונוגמיה היא נחשבת לדבר לא טוב, ואנחנו לא יכולים להכריע, אין fact of the matter, אין כאן משהו אובייקטיבי. כל אחד בדרכו, בתרבותו, באמונתו. אז בתחום המוסר אנחנו שומעים היום עמדות רלטיביסטיות בסובלנות רבה. אנחנו יכולים להגיד שהרלטיביזם והסובלנות הולכים ביחד. יהיו דברים שאם אני אביא דוגמאות ברוטליות של אכזריות, אז אנחנו נגיד לא, כאן גבולות הסובלנות שלנו וגבולות הרלטיביזם שלנו. יש דברים שבאופן אובייקטיבי רעים. אבל בכל אופן, שיש דברים שלגביהם אנחנו מוכנים לקבל רלטיביזם מוסרי, זה אני חושבת אתם תסכימו איתי. אנחנו פחות רגילים לדבר על רלטיביזם בתחום האמת, כן? אם משהו קרה או לא קרה, זה לא עניין של נקודת מבט, זה לא עניין של פרספקטיבה, העמדה הריאליסטית בכל אופן תגיד, זה לא עניין של נקודת מבט, זה לא עניין של פרספקטיבה, זה עניין של מה שאמיתי או שקרי באופן אובייקטיבי, גם אם לא תמיד אנחנו יכולים לדעת את זה. יכול להיות שזה יהיה אמיתי תחת תיאור מסוים, שהשפה נכנסת, אבל ברגע שנתנו תיאור מסוים, תהיה אמת אובייקטיבית. הרלטיביסט אומר לא. הכל תלוי בנקודת המבט, או במסגרת, או בהקשר. אז עכשיו, זאת הגדרה מאוד סכמטית, אבל בתור צעד ראשון, אנחנו נסתפק בהגדרה הסכמטית הזאת. עכשיו, באחד השיעורים הראשונים אמרתי שהוויכוח בימינו, אני חושבת שזה היה בשיעור הראשון, אמרתי שהוויכוח בימינו על שאלת האמת הוא ויכוח נוקב, מפני שלמשל בתחום ההיסטוריה, יש לנו ההיסטוריונים החדשים, כמו שהם נקראים בארץ, שהם אומרים, אין עדיפות מבחינת האובייקטיביות לנרטיב אחד על פני נרטיב אחר. יש הנרטיב של אלה מול הנרטיב של אלה, כל אחד הוא זכאי לדבוק בנרטיב שלו, ואין נקודת מבט חיצונית שיכולה להכריע בין הנרטיבים האלה. אז גם שם ראינו נקודת מבט יחסותית. ואמרנו, היחסותיות הזאת היא אופיינית לגישה שקוראים לה הרבה פעמים גישה פוסט-מודרנית. ואמרתי גם שהגישה הפוסט-מודרנית הזאת יש לה היסטוריה, ויש הרבה דברים שמשותפים לגישה הפוסט-מודרנית הזאת ולגישה הרומנטית, ולוויכוח שהתחיל במאה ה-18 בין הרומנטיקה והנאורות. אמרנו, הנאורות קיבלה כללים אוניברסליים של רציונליות, היא קיבלה כללים אוניברסליים של מוסר, היא חשבה שיש וקטור מאוד ברור של קדמה גם בתחום הידע וגם בתחום המוסר והפוליטיקה. אנחנו מתקדמים לקראת חברה יותר צודקת, אנחנו מתקדמים לקראת משטרים יותר נאורים. כל בני האדם הם שווים בקשרים המנטליים שלהם, הקוגניטיביים שלהם, התבונה היא אחת לכולם, וכל בני האדם שווים בזכויות היסוד המוסריות שלהם והפוליטיות שלהם, אז גם כאן אנחנו מדברים על עולם אחד. אז הנאורות דגלה באוניברסליות, באובייקטיביות, בתבונה, בשלטון התבונה ובציר של קדמה. כי אם אתה מקבל את כל הדברים הקודמים, אז אתה גם יכול להגיד, תהיה התקדמות. והקדמה היא גם בתחום הידע וגם בתחום המוסר. ולעומת זאת, התנועה הרומנטית הרבה פחות החשיבה את התבונה. מה התמונה הרומנטית החשיבה יותר? מול החכם. מי האידיאל שלה? מה? האומן, כן, המלחין הגדול. הסופר הגדול, המשורר הגדול.
הגוטה כזה, או בטהובן כזה. זה האידאל הרומנטי. האדם שמגשים את עצמו, לא האדם שנוהג על פי כללים אוניברסליים, אלא האדם שמגשים את עצמו באופן רדיקלי, הדימוי של הגאון הרומנטי הוא דימוי שמלווה אותנו, אנחנו מוצאים אותו אחרי כן מחלחל גם לתוך המדע, בדמויות של מתמטיקאים מסוימים. בדמות של איינשטיין בוודאי הדימוי של של הרומנטיקן זה שמצפצף על הכללים, הוא הולך יחף, הוא מנגן בכינור, הוא עושה כל מיני, מוכן להגיד כל דבר לכל אחד, לא עושה חשבון. אז זה דימוי של, הוא לא לקוח מתחום הנאורות, אבל זה לא, החלוקה לא צריכים לקחת אותה באופן מדי עדוק. ברור שדברים מחלחלים אחד לתוך השני, אבל בכל אופן, לא התבונה אלא היצירה האישית והאומנותית, לא האוניברסלי אלא הפרטיקולרי והלוקלי, נסתכל על כל עם במסגרת התרבות שלו, במסגרת השפה שלו, מאוד חשוב היה בעיני הרומנטיקה, וגם כל הרעיון הזה של קדמה, שכל העולם הולך ומתקדם לקראת איזה אחידות טובה יותר, לא את האחידות הם אהבו, ולא את ההכרה בטוב יותר, בהתקדמות הזאת הם אהבו. אז כאן יש ניגוד גדול בין הנאורות והרומנטיקה, ו... הפוסט-מודרניזם של ימינו בהרבה דברים קרוב יותר לרומנטיקה מאשר לנאורות, אם כי כמובן הוא לא זהה לרומנטיקה שזאת הייתה תנועה של המאה ה-18 וה-19. ואם אנחנו מסתכלים בקון, אז חלק מהמרכיבים של התיאוריה שלו חולקים על תיאוריות המדע האחרות שהכרנו בהיבטים שהם דומים למחלוקת של הרומנטיקה והנאורות. כי אצל קון יש חשיבות מאוד גדולה לכל פרדיגמה, כמו שהוא קורא לה, לכל מסגרת מחשבתית בתוך עצמה. אז ההיסטוריה של המדע בנויה מעולמות עולמות, העולם האריסטוטלי והפטולמאי, ואחרי כן העולם הקופרניקאי, העולם של המהפכה המדעית, אם נלך עד ניוטון, ואחרי כן העולם של תורת היחסות של איינשטיין, והעולם של תורת הקוונטים, אלה עולמות שונים, ובעצם הם לא ניתנים להשוואה. כל עולם מצייר את העולם מנקודת מבטו, ואין נקודת מבט חיצונית שיכולה להגיד איזה עולם טוב מחברו, אמיתי מחברו, איזה פרדיגמה עולה על פרדיגמות אחרות. אז יש כאן משהו יחסותי, ויש כאן משהו לוקלי, כן? להסתכל, מה שאת אמרת קודם, אני עכשיו לוקחת את זה למשהו מאוד קונקרטי, להסתכל על התיאוריה הזאת, נגיד מכניקה ניוטונית או תורת הקוונטים, במונחים של התיאוריה הזאת, ובעצם לא ניתן להשוות את התיאוריה הזאת לתיאוריות אחרות. אני כבר אכניס כאן מושג שהוא מאוד חשוב, שהוא מושג מפתח בעיניי, שכל אחד שלומד את הקורס הזה צריך לשים לב למונח הזה אצל קון עצמו, וזה המושג של incommensurability. מילה ארוכה שוב באנגלית, וארבע מילים יותר קצרות בעברית, חוסר אמת מידה משותפת. זה להגיד מה יותר, 3 קילו או 2 מטר? מטר וקילו זה לא אותה מידה, לכן אנחנו לא יכולים להשוות ביניהם. אז לשאול איזה פרדיגמה יותר טובה, תורת היחסות או התורה הניוטונית, זה לפי דעתו של קון שאלה שהיא לא במקום, שאלה שלא מנוסחת היטב. מדוע? מפני שמדובר בשתי פרדיגמות שהן incommensurable, שהן חסרות אמת מידה משותפת, ואנחנו לא יכולים להשוות ביניהם. אנחנו נעשה עכשיו הפסקה. עכשיו אנחנו נדבר קצת על המונחים של קון במונחיו של קון, מפני שכל הדברים האלה על אובייקטיביות, הם לא בדיוק מופיעים כך, בספר, לפחות לא בתחילת הספר. אז אני רוצה קודם לפרוס את מערכת המונחים שקון משתמש בהם, כמו מושג הפרדיגמה. נפל לך פה תיק עם חלק מהתחולה שלו, זה לא שלך. המושגים שקון משתמש בהם לתיאור המדע. וכשאני אמרתי שהספר של קון הוא אחד הספרים המוכרים ביותר, הוא מוכר גם על ידי מדענים. זאת אומרת, מדענים קראו את הספר הזה ואמרו, כן, הספר הזה מתאר אותנו נכון. הספר הזה מתאר את העבודה שלנו.
ולכן בוודאי שיש בספר איזה רובד תיאורי שהוא כנראה קולע, הוא מדבר על ליבם של המדענים שעושים את העבודה. אז בואו נתחיל עם התיאור הזה של קון את עבודתו של המדען. המדען, אומר קון, בניגוד לפילוסוף, הוא לא מתחיל לשאול את השאלות הגדולות מאלף. מה יש בעולם? ומה משמעות החיים? ושאלות מהסוג הזה. המדען עובד בתוך מסגרת שבה הרבה מאוד נחשב לידוע. נגיד, אם הוא פיזיקאי שעובד במסגרת המכניקה הניוטונית, הקלאסית, אז הוא יודע מהם חוקי היסוד של המכניקה הניוטונית. הוא לא שואל מחדש שאלות על מה מהותה של המסה, ומה מהותם של כוחות, והאם יש בעולם וקום ושאלות מהסוג הזה, אלא הוא פותר שאלות כמו שאנחנו פתרנו במכניקה. אנחנו מחשבים לאור החוקים הידועים. אנחנו עובדים בתוך מסגרת. אז המדען הקוניאני קודם כל עובד במסגרת הפרדיגמה. וזה תפקידה של הפרדיגמה. אז יש לנו פרדיגמה. עכשיו, הפרדיגמה כוללת הרבה דברים. היא לא רק תיאוריה, מפני שבתיאוריה אנחנו מבינים משהו פורמלי. החוקים האלה והאלה, וההגדרות האלה והאלה. הפרדיגמה כוללת יותר מזה לפי דעתו של קון, מפני שהיא כוללת פרקטיקות, פרוצדורות, מדידה, מכשור שאנחנו סומכים עליו, תמונת עולם כללית. הפרדיגמה כוללת יותר מאשר בדרך כלל אנחנו מכניסים לתוך תיאוריה. בעיקרו של דבר היא נותנת למדען מסגרת לעבודה. היא מספקת את מה שהוא לא קורא עליו תגר בעבודה שלו. ומה היא מציבה בפניו? היא מציבה בפניו חידות. במסגרת הפרדיגמה יש חידות. אוקיי, אנחנו מצאנו את הגן שאחראי להרבה מאוד תכונות. ועכשיו אנחנו רוצים לשאול את עצמנו, האם יש גן שאחראי לתכונה שעדיין לא זיהו את הגן שלה, או את מספר הגנים שעושים רגולציה של התכונה הזאת, שמביאים להתבטאות של התכונה הזאת. אז אנחנו, יש לנו חידה. אנחנו מקבלים את התמונה הכללית של הגנטיקה, ואנחנו מקבלים את הדרכים לזהות גנים. אנחנו מקבלים הרבה מאוד דברים, ואנחנו שואלים שאלה ספציפית לגבי תכונה ספציפית, איך היא מתנהלת. או בתמונה הניוטונית, יש לנו בעיה עם מסלול של כוכב מסוים, מדוע יש סטייה ממה שהיינו מצפים על פי החוקים, אז צריך להסביר את הבעיה הזאת. לבעיות האלה קון קורא חידות ולא בעיות. אז הוא מחליף את המינוח. כמו שפופר לא דיבר על confirmation אלא על corroboration, קון לא מדבר על תיאוריה, הוא מדבר על פרדיגמה, הוא לא מדבר על בעיה, הוא מדבר על חידה. עכשיו, מה ההבדל בין חידה ובעיה? סתם ככה, כשאתם אומרים, אני נורא אוהבת לפתור את השבצים. אז זאת חידה, נכון? התשבץ הוא חידה. חידה חדים לך, ואוקיי, ומה עוד? מי ששמעתי פה משהו? וגם יכול להיות שאין פתרון. ו? אוקיי, לחידות יש פתרון. עכשיו, ברור שבמשפט, תשבץ בעיתון, אנחנו יודעים שמישהו חיבר אותו ויש פתרון, אם לא שהייתה שם איזה טעות דפוס או טעות של המחבר. אבל בבעיות שהמדע, שהעולם מציב בפנינו, הפרדיגמה מציבה בפנינו, אנחנו לא בטוחים שיש פתרון. ולכן זה בעצם אנלוגי לחידה, זאת לא חידה במובן הטכני של חידה שמופיעה בעיתון. אבל קון אומר, הבעיות במסגרת הפרדיגמה כמוהן כחידות. ומה פירוש הדבר עם מתפקדות כמו חידות? זה שכשהמדען פוגש בהן, אז הוא בטוח שיש פתרון. וכל מה שנשאר לו לעשות, זה לעבוד מאוד קשה עכשיו, חודש או שנתיים, ולמצוא את הפתרון. אם הוא לא מוצא את הפתרון,
מי השם? לא, בפרדיגמה אתה לא נוגע. המחשבה הראשונה שלו שאם הוא לא מצא את הפתרון, זאת אשמתו. כמו שאם אתה לא פתרת את התשבץ, אתה לא אומר, או, בתשבץ הזה אין פתרון. ותחשבו מבחינה פסיכולוגית כמה לחץ זה מפעיל על המדען, כמה עידוד פסיכולוגי יש כאן לעבודה במסגרת הפרדיגמה ולפתרון אחידות במסגרת הפרדיגמה. כי אם אתה לא פתרת, אז אתה יכול להאשים בעצם רק את עצמך. אז זה מאפיין אחד, שיש פרדיגמה ושהמדען מן השורה, אותו המדען שהוא עושה את המדע למה שהוא, כי אמרנו ההגדרה של מה זה מדע היא מה שהמדענים עושים, העבודה של המדען מפגישה אותו עם חידות שטובעות ממנו מאמץ עילאי, מפני שהוא יודע, מובטח לו שיש פתרון. אז הוא עובד בתוך המסגרת האופטימית הזאת של פרדיגמה שיש פתרון. עכשיו, כמובן שלפעמים הפרדיגמה לא עובדת, לפעמים פרדיגמות מתחלפות, ואז אנחנו מדברים על מה קורה כשצריכים להחליף את הפרדיגמה, לזה קוראים מהפכה, ולכן הספר הוא המבנה של מהפכות מדעיות. ולכן קון לא מדבר רק על פרדיגמות, הוא גם מדבר על החלפת פרדיגמות שיש מהפכה. ויש אנשים שקוראים את הספר עם הדגש על המהפכה, כאילו מה שבאמת מדען היה צריך לעשות זה המהפכה. אבל מה לעשות שרוב המדענים הם בינוניים והם עובדים במסגרת פרדיגמה והם עובדים במסגרת מה שנקרא מדע נורמלי. שנייה. אז אלה מושגים שקון משתמש בהם. המדען בדרך כלל עובד במסגרת הפרדיגמה, והעבודה במסגרת הפרדיגמה היא מדע נורמלי, ורק במקרים חריגים יש מהפכה, כמו שגם בפוליטיקה, רק במקרים חריגים יש מהפכה, ואז אפשר להחליף את הפרדיגמה. אז את שאלת מה זאת פרדיגמה, זאת שאלה טובה, תכף אנחנו נחזור אליה, אבל אני עוד רוצה לחזור קצת למושג של מדע נורמלי. במצב של מדע נורמלי אמרנו יש הסכמה, על מה? על הפרדיגמה. כולנו עובדים בתוך הפרדיגמה, אפילו אם יש הבדלים קטנים בינינו, בתוך אותה פרדיגמה, יכולים להיות חילוקי דעות קטנים, אבל אנחנו לא חולקים על היסוד של הפרדיגמה, אנחנו לא חולקים על עצם התועלת שבעבודה במסגרת הפרדיגמה הזאת. ולכן יש הרבה מאוד קונצנזוס בין המדענים שעובדים תחת אותה פרדיגמה על הרבה מאוד דברים. יש הרבה מאוד תמימות דעים, יש קונצנזוס. המדע הנורמלי בנוי על קונצנזוס. יהיו מן הפילוסופים שלמדנו שהדבר הזה יעשה להם רע מאוד, נכון? הם לא יאהבו את הרעיון של הקונצנזוס. מי למשל? פופר, כי אמרנו, פופר חושב שהדוגמטיות היא אם כל חטאת מבחינת המדען, והוא צריך לאתגר את עצמו כל הזמן ולנסות להפריך כל מה שהוא יכול להפריך. ואם הוא יכול להפריך את הפרדיגמה, אז בבקשה שיפריך את הפרדיגמה. וקון בונה את כל התיאוריה שלו על חשיבות העבודה בתוך המדע הנורמלי. בלי מדע נורמלי לא היה לנו מדע. מדע לא מתאפיין על ידי המהפכות שלו, כמו שהוא מתאפיין על ידי המדע הנורמלי. מדוע? מפני שמהפכות, אם תחשבו על זה, קיימות בהרבה תחומים. יש מהפכות בפוליטיקה ויש מהפכות באומנות. אבל לא בפוליטיקה ולא באומנות יש מדע נורמלי, לפי דעתו של קון. העבודה השיטתית, הקפדנית, השקדנית הזאת של פתרון חידות לפי אמות מידה מקובלות, היא זאת שמאפיינת את המדע. המדע מאופיין יותר על ידי מדע נורמלי מאשר על ידי מהפכות. עכשיו את שואלת מה זה פרדיגמה. אז הייתה פילוסופית שכתבה ביקורת על הספר של קון בשנים הראשונות לאחר צאתו של הספר בשנות ה-60, על מובנה של פרדיגמה, או מובנו של המונח הזה פרדיגמה, וספרה בספר 20 וכמה, אני לא זוכרת בדיוק, 20 וכמה מובנים למונח פרדיגמה, והטענה כמובן, אז לא הגדרת טוב. לי זה לא כל כך מפריע שהוא לא הגדיר היטב את הפרדיגמה,
אבל יש אפיונים בספר שהם עוזרים לנו להבין למה הוא מתכוון. ואחד האפיונים ששוב יש לו ערך פסיכולוגי, ואני חושבת שהוא חשוב, זה שהוא הישג חסר תקדים עם הרבה קצוות פתוחים. זאת אומרת, קורה משהו חדש בעולם. יש איזה הישג חדש. ניוטון מצליח לעשות את הסינתזה הגדולה שלו בין האסטרונומיה ובין הפיזיקה, ולתת תמונת עולם שבה השמיים והארץ מצייתים לאותם חוקים. אז הנה, יש לנו הישג מרשים, והוא משאיר עדיין הרבה מאוד קצוות פתוחים, כי אנחנו רוצים לדעת איך באמצעות החוקים האלה שהוא ניסח אותם, אנחנו פותרים בעיות של הידרודינמיקה, ואיך אנחנו בדיוק מחשבים מסלול של כוכב לכת שעוד לא חשבו את המסלול שלו בדיוק מספיק גדול, ואיך אנחנו מסבירים הרבה מאוד תופעות אחרות. אז יש הישג גדול והוא משאיר קצוות פתוחים, ויש דוגמאות פחות דרמטיות מאשר ניוטון. אתם אומרים, הנה מישהו פענח את המבנה של ההמוגלובין, הוא קיבל על הדבר הזה פרס נובל, והוא פיתח שיטה כדי לעשות את הדבר הזה. עכשיו אנחנו יכולים להפעיל את השיטה הזאת כדי לפצח את המבנה המולקולרי של הרבה מאוד מולקולות גדולות וחשובות אחרות. ואז יש לנו הישג מרשים עם הרבה קצוות פתוחים, דהיינו הוא יכול להזמין הרבה אנשים להצטרף לעבודה הזאת ולחכות את ההישג המרשים. ושוב, יש כאן תמריץ עצום למדענים לעבוד לאור אותם הישגים מרשימים. אז פרדיגמה היא קודם כל, לפי דעתו של קון, מין הישג מרשים כזה שמשאיר קצוות פתוחים. ושני התנאים הם קריטיים. כי אם הפרדיגמה תגיד הכל, אז לא יהיה יותר מקום לעבודה של מדענים במסגרת המדע הנורמלי. אז חייבים להיות לה קצוות פתוחים. ואם היא לא תהיה הישג מרשים, היא לא תהפוך להיות פרדיגמה. זה ברור. כן. אז הוא לא אומר שאנחנו יודעים, והוא גם אין אצלו בסופו של דבר עניין שהפרדיגמה לא נכונה. יש מצב שהפרדיגמה נתקלת בבעיות, אז אנחנו נשאל את עצמנו למה הפרדיגמה נתקלת בבעיות, אבל אנחנו לא יודעים. הנחת היסוד היא שהפרדיגמה בסדר והמדען לא בסדר. אז אם אני, אפילו אני, מקבלת הצעה לדוקטורט ממישהו שרוצה להראות שתורת היחסות הפרטית לא נכונה, אז אני אומרת לו, לא נושא טוב. אני, מראש אין לי אמון שמישהו יבוא ויפריך את תורת היחסות הפרטית ברמה הזאת של הדבר. ואני חושבת שהרבה כתבי עת באותה צורה, הם לא ישלחו את זה אפילו לרפרי, הם יגידו. עכשיו, זה מצדיק איזו שמרנות שאין לה מקום, כי יום אחד אולי הפרדיגמה כן טיפול וכן תוחלף, ואנחנו צריכים להיות פתוחים לאפשרות הזאת, והדברים שפופר אומר נגד דוגמטיות, גם להם יש מקום. הכל נכון, אבל המציאות, ואם אמרנו שקון יוצא מן התיאור, אנחנו לא מצפים שכל תלמיד שנה ב' וג' יפריך תיאוריה שהיא מקובלת. אז אם היום יש לך דוגמה נגד עקרון אי-הוודאות, אנחנו נהיה קצת ספקניים, מה זה אנחנו? הרבה אנשים יהיו ספקניים לגביו, כי אנחנו חושבים כן בצורה מסגרתית. ומתי אנחנו נדע, מתי באמת מחליפים פרדיגמה? רק כשיש פרדיגמה חדשה, שהיא גם כן מציגה איזה שהן תוצאות מאוד מרשימות. ואז אנשים מתחילים להגיד, אולי יש בזה משהו. הרי עשינו את זה, הנה איינשטיין עשה את זה. אחרים עשו את זה. אז כן. לא, לפי התיאור שלו, בסופו של דבר מתרחשות מהפכות. הוא לא אומר שעד עכשיו היו מהפכות ומהיום והלאה לא יהיו. אבל איך אפשר ללמוד משהו מהתיאור שלו, שהוא תיאור היסטורי? אז זה חלק מהעבודה שלנו בשיעור. זה, חלק מזה כבר יהיה בשיעור הבא, אני מניחה. אני רוצה להראות על איזה טיעונים הטענה הזאת לחוסר רמת מידה משותפת, הטענה ל-incommensurability, שהיא בעצם הטענה הפילוסופית החשובה כאן, על איזה טיעונים היא מתבססת,
ואיזה טעוני נגד אנחנו יכולים להעלות. אבל אם הוא צודק בטענת האינקומג'רביליטי שלו, בטענת חוסר רמת מידה משותפת, אז אתה פשוט לא יכול להשוות פרדיגמות שונות. אז נשאלת השאלה, למה פרדיגמות מוחלפות? אז בדיוק על זה אני רוצה להתחיל לדבר. כן. מסוימות. חוקים מדעיים מסוימים תופסים יותר נפח, יש להם יותר משמעות בגלל שהם עומדים בהרבה מבחנים ולכן את קוראת להם פרדיגמה, אבל למעשה אין פה במהפכה המדעית, אין פה שום דבר יוצא דופן או שונה מעבודה מדעית רגילה במובן כזה שאם איינשטיין היה 5 שנים אחרי ניוטון, אז לא היית קוראת לזה מהפכה, אלא סתם עבודה מדעית. כלומר, מה ההבדל העקרוני פה בין מהפכה ובין עבודה מדעית נורמלית? נכון, אז אני חושבת שזו שאלה טובה. ובאופן כללי, אם הצגתי את קון כמציב אלטרנטיבה רדיקלית לתמונה שהכרנו עד עכשיו, אז יכולה להיות עמדה סינתטית. להגיד אחרי כן, אני לא מקבל לגמרי את טמפל ופופר, ואני לא מקבל לגמרי את קון, אבל אני רוצה איזשהו סינתזה ביניהם, שאני מרכך בסינתזה הזאת חלק מהטענות של פופר, וחלק מהטענות של קון, ויש לי תיאוריה שיותר מתאימה לי. אפשר לעשות את זה. למה אני עוד לא שם? אני רוצה קודם להבין את העמדה הרדיקלית הזאת. אז אנחנו בשלב של לתאר את העמדה הרדיקלית שלו. יכול להיות שאחר כך אני אגיד, יש לזה ממד היסטורי ולא בטוח שהממד ההיסטורי נכון, יש לזה ממד פסיכולוגי לא בטוח שהוא נכון, יש לזה ממד לשוני לא בטוח שהוא נכון. בסדר, אנחנו נגיע לביקורת, אבל קודם כל אני רוצה שנכיר את את העמדה הזאת. כן, אז אני לא לשם רציתי ללכת כרגע, רציתי יותר ללכת לתיאור התהליך ההיסטורי של איך פרדיגמה מוחלפת אצלו, איך המדע מתנהל לפי דעתו, אבל במובן החמור אין מתודה מדעית. כלומר, כמו שלמדנו את זה אצל המפל או אצל פופר, אין מתודה מדעית. הוא לא מקדיש לזה מקום, הוא לא מדבר על המתודה המדעית בספר, הוא לא חושב שהמתודה המדעית היא מה שמייחדת את המדע. אבל מכיוון שאחרי שהספר יצא, אז הביקורות בדיוק בנקודה הזאת, אז מה, אתה רוצה להגיד שאין שום דבר משותף, מתודי, לפרדיגמות שונות, הביקורת הייתה מאוד, מאוד קשה והיה נראה גם צודקת במידה רבה, אז קון הוסיף למהדורה השנייה של הספר אחרי דבר. ובאחרית הדבר הוא אומר משהו על אותם דברים שהם כן משותפים לפרדיגמות שונות. והוא רואה אותם כערכים מאוד כלליים, כמו אמפיריציזם מסוג מסוים. זאת אומרת, שאתה כן מעמיד את הדברים לבחינה. אז אתה יכול להיות אתה יכול להגיד שבדלת האחורית הוא הכניס בסופו של דבר כמה אלמנטים מרכזיים של המתודה המדעית. אבל מלכתחילה הוא לא קיבל את הטענה שהמדע מאופיין על ידי מתודה רציונלית שמבטיחה לך את מקסימום הסיכויים להתקרב לאמת. הוא לא קיבל את הטענה הזאת, הטענה הזאת לא תופסת מקום בספר. למרות זה, אני מניח שהוא חי בתוך מציאות שהיא מאוד מדענים פעלו כן לפי איזושהי מתודה פחות יותר דומה. נכון, אז זה חלק מהפרדיגמה. המתודה שבה אתה משתמש היא חלק מהפרדיגמה, אבל הוא לא יוצא מכלל אפשרות ש... תהיה פרדיגמה אחרת שחושבת על העולם אחרת. ודברים למשל כמו סימנים. דיברנו על המיקרוקוסמוס, מקרוקוסמוס, שמה שקורה במיקרוקוסמוס, באדם, הוא משקף את מה שקורה במקרוקוסמוס, ואחד מהדהד את השני, אחד יכול להוות סימן לשני או רמז לשני. זאת הייתה תפיסה מאוד דומיננטית ברנסנס. עכשיו, אנחנו רואים כל מיני, בקטן, כל מיני השערות מהסוג הזה, או תפיסות מהסוג הזה, שהן עדיין מהלכות בינינו, כשאנחנו חושבים על תחומים כמו שהעין משקפת את כל הגוף, שיש שיטת ריפוי שמבוססת על זה, שהרגל משקפת את כל הגוף, שיש שיטות ריפוי שמבוססות על זה. זה זר למתודה המדעית שלנו, כמו שאנחנו מכירים אותה.
זה לא עזר בצורה שלא היינו יכולים להכניס את זה, אם היינו מעמידים את זה לבדיקה, אבל כאקסיומה זה זר לנו. בדיוק כמו שגימטריה נתתי למישהו את הדוגמה, כשיטת פרשנות, שאתה מנסה לברר את המשמעות של מילה מזה שאתה מחשב מה הערך המספרי של האותיות שלה, ואתה אומר הערך המספרי הזה שווה לערך המספרי של מילה אחרת, ומזה אני אדע משהו על המשמעות. זה לא שיטת פרשנות שמדברת אלינו ביומיום שלנו, אבל שיטה פרשנית מקובלת, ואנחנו, חלק מהאנשים סומכים עליה, חלק מהאנשים משתעשעים בה. אז זה מראה שיכולות להיות שיטות שונות, גם בתוך המתודה המדעית וגם מחוץ למדע. וקון מוכן להיות טולרנטי לגבי הדרכים השונות האלה לראות את העולם. ולכן אמרתי, הוא הולך מרחק גדול מהריאליזם לכיוון הרלטיביזם. והעובדה היא, באופן טקסטואלי, אם אתה שואל שאלה טקסטואלית, מה הוא אמר על המתודה המדעית, אז תקרא את הספר ותראה שהוא לא אומר שום דבר על המתודה המדעית. רק באותה אחרי דבר. כן. האינדוקציה שלנו והתפיסת הרעיונית שלנו היא על בסיס השפה, אבל ההיסטוריה שלנו היא משם אנחנו גוזרים את הדרכי חשיבה. כן. סוג של מתכנס. כן. אפשר לראות קשר בין הביקורות על המתודה המדעית מתוך המסורת שמקבלת את המתודה המדעית, ובין הטענות היותר רדיקליות כמו אלה של קון. כי היה משהו ב... ביקורת על המתודה המדעית שאנשים כמו גודמן וקוויין שלא קראנו אותו, שהיוו השראה לקון. קון למשל אומר במפורש שרעיונות של קוויין היו חשובים בשבילו. אבל לא דיברנו עוד על קוויין, היינו יכולים להזכיר את דואם בהקשר הזה. כשהוא אומר שגם הפרחה היא לא חד משמעית, הדברים האלה, הם השפיעו. אבל מה שקון אומר הוא יותר רדיקלי. ואם אני כן צריכה לענות במשפט אחד, מה יותר רדיקלי בקון? שקון לא מערער רק על תקפותן של התיאוריות, עד כמה אנחנו יכולים להסיק, לאשש, ראינו לא לאמת, אבל עד כמה אנחנו יכולים לאשש, עד כמה אנחנו יכולים לסמוך אפילו באופן טנטטיבי על התיאוריות שלנו, קון לא מערער על זה, שאלה ערעורים שהכרנו אותם עד עכשיו בקורס. קון מערער על מושג העובדה. ואם אין עובדות, אז על מה יכולה להיות מבוססת המתודה המדעית? המתודה המדעית כולה מבוססת על מבחן, שבו אתה הולך אל הטבע ואתה שואל אותו שאלה, כמו שאמרתי. אבל אם אתה מערער על עצם מושג התצפית ומושג העובדה כמשהו אובייקטיבי, יש תצפיות, אבל הן לא אובייקטיביות, אז אתה בעצם ערערת גם על המתודה המדעית. ולכן זה יותר רדיקלי מכל מה שאמרנו עד היום. זה יותר רדיקלי מגודמן וזה יותר רדיקלי מקוויין. זה יותר רדיקלי מהביקורת שצמחה בתוך המסורת הזאת. ראיתי, עוד שנייה. זה דבר מעניין, קוריוז היסטורי מעניין, שכשקון פרסם את הספר שלו לראשונה, עוד לא פרסם את הספר, הגיש את כתב היד, הוא הגיש אותו בהתחלה לכתב עת שנקרא ארקנטניס. ארקנטניס בגרמנית זה תורת ההכרה. ושהוא היה כתב עת של אותה מסורת של פוזיטיביזם לוגי שהזכרתי בשיעור השני או השלישי שלנו. אותה קבוצה שהייתה בווינה ובברלין, שממנה יצאו פופר והמפל, שוויטקנשטיין בדור הראשון שלה היה מאוד חשוב, שקרנפ היה שם מאוד חשוב. קבוצה ששמה לה למטרה לתת לנו פילוסופיה של המדע בשני המובנים. זאת אומרת שהיא גם תהיה פילוסופיה שמתארת את המדע ומפרשת את המדע בצורה נכונה, וגם שהיא תהיה מדעית בעצמה. זאת אומרת, זאת פילוסופיה של המדע, במובן הזה של אמונה מאוד גדולה ברציונליות, במתודה, בקדמה, כל הדברים היפים שדיברנו עליהם. וקון הגיש את הספר שלו לקרנפ, את כתב היד שלו לקרנפ, וקרנפ פרסם אותו בארקנטניס לפני שהוא יצא כספר, מבלי לראות בהתחלה שהכתב יד הזה שהוא קיבל עתיד לערער על כל המסורת שהוא שייך אליה. אז עד שרואים את ההשלכות היותר רדיקליות של ספר, לוקח לפעמים זמן. וקון בעצמו אולי לא עמד על מידת הרדיקליות שבספר שלו, לולא חלק מן הפרשנים שלו. אבל לזה אנחנו נגיע. עוד מישהו רוצה לשאול על זה? כן. אמרת ש... זאת אומרת, שאנחנו יכולים לדחות הישג, אם הוא לא מתאים לנו לחוק.
בוא נגיד שההיסק הוא חוק, והוא אומר שאנחנו לא, אני קצת אתקן את הניסוח, אנחנו לא נקבל חוק אם הוא לא מתאים להיסק ספציפי שאנחנו רוצים להגן עליו. ההיסק הזה נראה לנו טוב, ואנחנו ננסח את החוקים שלנו כך שהם ישמרו על ההיסקים שאנחנו בטוחים בהם. ואלה הם העוגנים שלנו, אלה הם העובדות שלנו כביכול. אבל שם, באמת, בלוגיקה ובמתמטיקה, מה זה עובדה? זה שאלה שונה קצת מאשר בחיי יום-יום. אבל במדע ובחיי יום-יום אנחנו נגיד, יש דברים שאו שהם קרו או שהם לא קרו. ולא יכולה, אפילו אם אתה מדבר על משהו כמו שסדר זמני נראה אחרת ממערכות ייחוס שונות. במערכת ייחוס אחת, מאורע א' קרה לפני מאורע ב', מאיזה חללית שנוסעת במהירות רבה מאוד ורואה את שני המאורעות האלה, סדר המאורעות הפוך. זה יכול להיות. אבל לא יכול להיות שבמערכת ייחוס אחת, הייתה התנגשות של רכבות, ובמערכת האחרת לא הייתה התנגשות של רכבות. זה אילוץ על תורת היחסות שהם ישמרו על אותו מאגר של עובדות. ואצל קון יש ערעור על מושג העובדה, ואני חושבת שזה מה שעושה את ה... ספר לכל כך רדיקלי, שבאמת הוא שובר את מושג האובייקטיביות, אבל אנחנו נגיע לזה. אז בואו נגיד כמה דברים על האופן שקון רואה את ההיסטוריה של המדע. קון רואה את ההיסטוריה של המדע כהיסטוריה שבה פרדיגמה ומהפכה ופרדיגמה חדשה, המעברים האלה מחליפים אחד את השני. לפני שיש בכלל איזושהי פרדיגמה בתחום, אז יש שלב קדם פרדיגמטי, כמו שהוא קורא לו. יש שלב שבו המדע עוד לא התגבש. זה שלב פילוסופי. אם אתם יכולים לחשוב על המדע היווני, אז יש מי שאומר שהכל מים, ויש מישהו אחר שאומר הכל משהו אחר, ויש מישהו שאומר שיש ארבעה יסודות, ויש אטומיסטים, ויש מתנגדים לאטומיזם. ובכלל בפילוסופיה אתם יכולים להגיד שאנחנו נמצאים במצב של היעדר מתמיד של פרדיגמה, לא התגבשה מעולם פרדיגמה בפילוסופיה, ולכן אמר מי שאמר, אנחנו תמיד חוזרים לשאלות היסוד, לשאלות הגדולות. במדע לא, היה איזה שלב קדם פרדיגמטי של שוק רעיונות מאוד חופשי, ואז מתגבשת פרדיגמה. לא בכל התחומים התגבשה פרדיגמה באותה תקופה. יכול להיות שפרדיגמה באסטרונומיה התגבשה בזמן מסוים, ואחרי כן עברו 200 שנה עד שהתגבשה פרדיגמה בכימיה. אבל התהליך של התגבשות מדע הוא מעבר משלב קדם פרדיגמטי. נגיד עכשיו אני עולה בזמן לשלב נוצרת פרדיגמה. בשלב השלישי יש לנו משבר, ואין איזה... פרדיגמה יכולה להחזיק מעמד הרבה זמן או מעט זמן, אבל פרדיגמה זה לא משהו שמחליפים אותו כל שבועיים. ובמסגרת הפרדיגמה, כמו שאמרנו, חשוב הקונצנזוס ופותרים חידות ויש מדע נורמלי. ובשלב מסוים הפרדיגמה מתחילה לקרוס תחת בעיות. זה השלב שהוא יהיה בעייתי מבחינתנו בספר. מעמדו של המשבר בספר הוא בעייתי בעיניי. אני תכף אגיד למה. הפרדיגמה מתחילה לצבור עכשיו אנומליות. דברים לא מסתדרים. אלה הם אנומליות. וכשיש משקל מצטבר של הרבה אנומליות, הפרדיגמה קורסת. הפרדיגמה לא תוחלף בוואקום. אם יש הרבה אנומליות, אבל אין לנו אלטרנטיבה, אין לנו הישג מרשים אחר, אז הפרדיגמה תחיה עם האנומליות שלה. למה? מפני שאנחנו לא נשאר פתאום בלי שום תיאוריה. הפרדיגמה הזאת בכל זאת מסבירה הרבה דברים, חיינו איתה עד עכשיו בשלום, אז אנחנו נמשיך לחיות איתה עם האנומליות שלה. באמת, הפרדיגמה הניוטונית של הפיזיקה הקלאסית היא חיה עם אנומליות מסוימות. הזכרנו כבר, המסלול הכוכב-כוכב לא התאים, את זה כבר ידעו 100 שנה לפני איינשטיין, כמעט 100 שנה לפני איינשטיין, שהמסלול של הכוכב-כוכב, מרקורי, לא מתאים לתיאוריה הניוטונית, ולא הצליחו להסביר את זה על ידי עוד כוכב שלא ראינו אותו או משהו כזה. אז הפרדיגמה חיה עם האנומליה הזאת. מתי הפרדיגמה תוחלף בפרדיגמה אחרת? כשמשהו חדש, כוכב חדש, עולה באופק, יש פרדיגמה אחרת, יש איזה הישג מרשים אחר,
ואז, למרות שהוא עוד לא מגובש, הוא עוד לא פותר הרבה כמו הפרדיגמה הקודמת, יש אפשרות שהפרדיגמה תוחלף ופרדיגמה אחרת תתפוס את מקומה. זה כרוך הרבה פעמים גם בשינוי אישי, מפני שרוב המדענים הבכירים בתחום הם כל כך מחויבים לפרדיגמה השלטת, שהם לא יראו בעין יפה את ההחלפה שלה. ולכן קון אומר, הרבה פעמים הדור הקודם של מדענים צריך למות כדי שהפרדיגמה החדשה תתקבל. זאת אומרת, בהחלט יש כאן גם, שוב, עניין פסיכולוגי ועניין דורי של מידת השמרנות או מידת החדשנות של מדענים. אז אלה השלבים והם יכולים לחזור על עצמם. עכשיו בואו נתעכב לרגע על שאלת המשבר והאנומליות. כן, לפעמים הפרדיגמה חיה הרבה זמן עם אנומליות, ולא מחליפים אותה כי אין משהו חדש. היא תוחלף ברגע שתהיה אלטרנטיבה. הרעיון החדש לפעמים הוא בא כמו ברק, נגיד באמת תורת היחסות הפרטית התקבלה יחסית מאוד מהר, ויש רעיונות שהם באינקובציה הרבה זמן. הרעיון של פוטונים של אור של איינשטיין, היה הרבה זמן באינקובציה עד שאנשים קיבלו אותו. אוקיי, אז בואו עוד נדבר רגע על הקושי עם מושג האנומליה. איך הייתם מבינים בדרך כלל אנומליה? מה זה לפרדיגמה יש אנומליות? יש לה דברים שהיא לא יכולה להסביר. מה זה אומר? כן. עדויות שלא מתיישבות, חורים, כלומר דברים שהיא לא מסבירה, כן. אה, לא, זה פשוט הדוגמה הקונקרטית של הכוכב ש... מה קוראים? מרקורי, שמה שהזכרנו לפני כמה דקות. מה? אוקיי. אז אנחנו מכירים אנומליות מכל מיני תחומים, וזה נראה מתאים לתמונה שמה, שאנחנו באים לטבע ושואלים אותו שאלה, והטבע אמר לנו לא. הפעם הפרדיגמה לא עובדת. לכן, במושג האנומליה, נראה שיש משהו אובייקטיבי. אז למה את מספרת לנו שקון הוא רלטיביסט, ולמה את מספרת לנו שהוא מציג איזה אתגר מאוד גדול להשקפה הריאליסטית ולפילוסופיית המדע שלמדנו עד עכשיו? הרי הוא בעצמו אומר שבסופו של דבר, הפרדיגמה קורסת תחת האנומליות שלה. ואני מצביעה על זה מפני שכאן באמת אני רואה מתח בתיאוריה של קון. אני רואה מתח בתיאוריה של קון בין הטענה ש... אין בעצם עובדות אובייקטיביות, שעל זה עוד לא דיברנו, לא ציטטתי קטע שבו הוא אומר את זה, אבל אז מצד אחד אין עובדות אובייקטיביות, תאמינו לי עד השיעור הבא, ומצד שני הוא מדבר על אנומליות. באנומליה נראה שיש משהו אובייקטיבי, אז כאן יש מתח מסוים. אז אני מצביעה על המתח הזה, וכמו שאמרתי, אני אלך בכל זאת עם הפירוש הרדיקלי שאין עובדות אובייקטיביות. אני רוצה לסיים במטאפורה אחת שתחשבו עליה. קרוב מאוד לתחילת הספר, בפרק הראשון של הספר, קון אומר, אנחנו דוחסים במסגרת הפרדיגמה, כן, אנחנו, או במדע בכלל, אנחנו דוחסים את הטבע למסגרות המושגיות שלנו. תחשבו על המטאפורה הזאת. מה אנחנו דוחסים לתוך תבניות או שבלונות? בצק, פלסטלינה. משהו שאין לו צורה מוגדרת, אנחנו יכולים לדחוס לתוך מסגרות מושגיות שונות. יש לנו מסגרת מושגית פטולמית, יש לנו מסגרת מושגית קופרניקאית, ניוטון, איינשטיין. אנחנו דוחסים את הטבע למסגרות המושגיות. המטאפורה היא של משהו גמיש, שאפשר לדחוס אותו למסגרות מושגיות שונות. הריאליסט יותר חושב על הטבע כמו המשחק הזה שיש לילדים, שאם אתה לוקח את הכוכב ומנסה להכניס אותו לפתח של הקובייה, אז הכוכב לא ייכנס לפתח של הקובייה. הקובייה תגיד לו לא, הטבע יגיד לנו לא. אז התמונה של דוחסים את הטבע למסגרות המושגיות שלנו שונה מהתמונה האובייקטיבית,
ולעומת זה המושג של אנומליה, שהיא בסופו של דבר מכבידה לפרדיגמה וממוטטת אותה, הוא כן שומר. המושג הזה של אנומליה שומר על משהו מן האובייקטיביות. אז...